לפינתו של לוחם המוזיקה העברית האמיץ, דודי פטימר. שלום לך דודי, למה העניינים? היי קובי, בסדר, מה שומך אתה? וואלה, שבח לאל, המון דברים טובים. זה טוב לשמוע. מופיעים, מנגנים, עושים דברים, כל מיני. סליחה, נתקע לי מבטא. כן, מוזיקה עושים, כן. זה הכי חשוב. האמת, אני אגיד לך, אתמול שמעתי במקרה ככה סתם, את התקליט של אילקה ואביבה, אתה זוכר אותם? אילקה ואביבה רזה. מאפים הלילות בכנען, ויעל בן קרנאי. פעם, תענוג לשמוע דבקות לפעמים ככה באמצע היום, בלי שום... אין כמו דבקה באמצע היום, אני ממליץ את זה לכל אדם. חברים, מתכון לחיים ארוכים. אני כרגע פותח מכון כושר באמצעות דבקות. זה יהיה פשוט נהדר. כל מי שרוצה, אנחנו עושים דבקות חצי שעה, כולכם תצאו בריאים, חבל על הזמן. איל בן קרנאי. כן, לגמרי. ואם נניח לרגע את הדבקות בצד, הפינה הפעם מוקדשת לאחד המתופפים הכי מיתולוגיים בישראל, הרע לקמינסקי. כפרה עליו. לגמרי, שבעשירי בנובמבר, ממש אוטוטו, חוגג 80. ותכלס הוא עדיין מופיע ועדיין מתופף. יש לי גילוי נאות. אחת הדירות הראשונות שלי בתל אביב הייתה מעל הסטודיו של הרע לקמינסקי, ואני חושב שאפילו הוא היה המזכיר של הדירה. וכן, הייתי באזור טרומפלדור, איפה שבית הקברות של טרומפלדור, שם השכנים שקטים נורא, אפשר לנגן טופים חופשי, ואני ממש זוכר אותו שם בסביבה, ואני רואה אותו, כל פעם שאני רואה אותו, זה פשוט כמו חבר ותיק, וחוץ מזה הוא מוזיקאי על, ותמיד יש לו וייב טוב ומגניב. נכון, והוא גם מהסגנון, הרי תמיד מדברים על זה שבשנים האחרונות, אתה יודע, האלקטרוניקה, הטכנולוגיה, תופסת קצת את העניין של נגנים חיים, זה שיח, אבל בקמינסקי לעומת זאת, הוא הוכחה שבעצם לכוח שיש למתופף להשפיע גם על העיבודים, כי הוא סיפר לי, עשיתי איתו רעיון, הוא סיפר לי כמה פעמים על תרומות שלו קטנות ששינו את כל השיר, למשל בבלד על השוטר אזולאי, של אושיק, הרי יש את כל הפעמונים, זה רעיון שלו. אז וואלה. בקיצור, כן, זה הרעיון שלו, חשבו בהתחלה, מה זה, זה, אבל זה תפס. הבריק את השיר. בדיוק, אז המשמעות שלו כמתופף הייתה לא רק כנגן פרופר, אלא גם כמישהו שתורם לעיצוב, נקרא לזה ככה, לעיבוד השיר. ברור. והוא ניגן עם כל הגדולים, מלבד שהוא חלוץ ג'אז, ועד היום מופיע עם החברים הוותיקים, אלברט פיאמנטה, דני גוטפריד, כל השמות האלה. עכשיו שאתה אומר את השמות האלה, אני כרגע מצדיע באולפן. אני לא יודע אם רואים את זה, אבל אני מצדיע ללא ספק. תראה, האנשים האלה מוצאים מעצמם בשלוף. פרזות מוזיקליות מטורפות. אנשים עומדים בהשתאות כשהם שומעים אותם מנגנים ומאלתרים, זה דבר, זה כאילו ממש לראות את אלוהים רוקד, ממש, זה כאילו היצירה שמגיעה מאני לא יודע מאיפה, פתאום יוצאת להם מהגוף ומהנגינה, ואתה מרגיש את זה בכל הנגנים הוותיקים האלה, מין, נכון. מצד אחד משמעת מאוד מאוד חזקה של להיות מוזיקלי ולא לפספס, מצד שני איזה חופש מתפרץ. והזכרת לי, זה משהו שפיאמנטה אמר לי פעם, שיש את ה... שאלתי אותו, תגיד, אתה מאמין בחינוך מוזיקלי, אתה יודע, שמכללות ומלמדים וזה, הוא אמר, זה טוב מאוד, אבל בשביל לקבל את הפיל האמיתי, אתה צריך שלא במרכאות יקלקלו אותך, כאילו שלא תהיה טכני מדי, אלא שזה יבוא לך קודם כל מהבסמכו, מהנשמה. כן. ואולי זה משהו שמנחה אותם. כן, להיות אסף בר בהרבה מקרים, זאת אומרת שאתה יותר מדי cultivated, זה לא יוצא מספיק טוב, זה מוריד מזה. משהו בחופש, משהו בחופש הוא משמעותי לעלה, לנגינה של אנשים. נכון, אז פיאמן, אז אם אנחנו מדברים על קמינסקי, נגן עם כל הגדולים, יורם גאון, חווה אלברשטיין, יוסי בנה, יפה ירקוני, החלונות הגבוהים, הניתן טרנספר, אין הקלטה שהוא לא, כמעט בשנים ההן, שנות ה-60 וה-70, שהוא לא ניגן, והיו כמה מתופפים, כמה מתופפים היו בארץ כבר בתקופה היא, אתה יודע. כן, הוא היה, הוא היה סמל, אם היינו צריכים לתאר מתופף ישראלי, אם היו שואלים בן אדם שנות ה-60-70, הוא היה אומר הרע לקמינסקי. בדיוק, בדיוק. והוא
אמר לי גם שבקורונה, שאלת אותו, מה עשית בקורונה? אז הוא אומר שהוא, בגלל שאתה יודע, אני מגיל, אז, אז צריך לשדרג את שיטות הנגינה, אז הוא אמר, הוא התאים את ה... את ה... בקורונה הוא ישב ולימד את עצמו כמו, הינו, כמו ילד ב-18 לנגן. ותבין, בן אדם בן 80 אומר לך את זה, זה... מטורף, זה מדהים. נכון. וזה מוביל אותנו, החלטתי להקדיש את הפינה הפעם לשיר שהוא ניגן בו בהרכב, שהוא ניגן בו, הוא חתום על שני הרכבים מאוד מאוד פופולריים, הברנשים של פיאמנטה, כמובן הוא בחר לקרוא את זה על שם אלברט, כי הוא אמר שאלברט היה המפיק והמוזיקאי בין האסמי בין כולנו, והפלטינה, שכמובן גם ליוותה את אריק איינשטיין ואת חווה, והברנשים של פיאמנטה, זה הרכב שפעל בסוף שנות ה-60, נגנו בו, אני מקווה שאתה מצדיע להם, סתם. אני בדום מתוח כרגע. אתה בדום, כן. טוב, אז אלברט פיאמנטה, שמולי קרוך, זכרו לברכה, היה בסיס מופלא. נכון. עוזי מלמד היה חצפרן ונשפן. זאב דיקוורט, שהיום הוא חי בניו זילנד, הוא היה זמר וסקסופוניסט. ממלו, גטיאנופולוס, אמרתי את השם שלו בדיוק. חלילן על הקלידים, בהתחלה ולריו סגל, אחרי זה יעקב נגר, וקמינסקי על התופים. זהו, נתתי לכולם את הכבוד. והלהקה הזאת הקליטה בשנת 1970, ככה, תקליטון שכלל שיר שעוזי מלמד כתב בנעוריו, יחד עם חבר שלו, חבר נעורים, המסאי לוין, שיר על אהבה כוזבת אחרי פרידה מחברה, בסגנון הסלור של הפלטרס, בשם בדד. זה בדד של זוהר ארגוב? זוהר, כן, בדיוק, בדד, בדד. וואלה! כן, אז בהתחלה הם הקליטו את זה, בכלל, התקליטון הזה נולד בדרך די מגניבה, כי אלברט פיאמנטה אז היה אחראי על ג'ינגלים ברדיו, אז היו עושים הרבה ג'ינגלים בקבלנות, והוא קיבל שעות אולפן. אז עיר המקליטה הייתה חברת ג'ינגלים של שלמה ארצי ומיכאל תפוח. טוב. אז פיאמנט היה לו 3 שעות נגיד, שעות אולפן, הוא סיים את הכל בחצי שעה, נשארו 2.5 שעות, מה יעשה בהם? גדול. הוא הכניס את החברים לאולפן, הם הקליטו את השיר הזה. ואיך הם מנגנים? נכון, מנגנים, ושתשמע את השיר הזה, אתה לא, הרי משייכים את זה כז'אנר ים תיכוני, אבל זה ממש לא ים תיכוני, לפחות לא בביצוע של, פיאמנטה, וגם לא חושב בביצוע של זוהר, כן. אז מעולה, אנחנו נשמע את השיר הזה. אז נשמע עכשיו את בדד בביצוע המקורים משנת 70, ומזל טוב לארלה קמינסקי. מזל טוב, ארלה קמינסקי, המלך. בוא נשמע. שבת שלום. דודי פטימר, תודה לך.
כמה טוב לא לדעת שידך כבר נוגעת בידו של אחר, בידו של אחר, בידו של אחר. סוכו של שבוע עם חכם.